אבא, פיית השיניים שמה לך 5 שקלים מתחת לקרית. אה, איזה יופי. בוא, נשלחי תביא את התיק, טוב? אבא, השד שלי כנראה טיפול הערב. אוקיי, את רוצה חומוס או גבינה בלחמנייה? יכול להיות שהיא טיפול הערב. אני הבנתי את זה, את אמרת את זה כבר, אביגיל. נכון, פשוט שמתי לב שצריך להזכיר לפיית השיניים יותר מפעם אחת, אחרת היא שוכחת, כמו בפעם הקודמת שהיא שכחה. אבא. מה? איך פיית שיניים יכולות לשכוח? אולי בגלל שפיית שיניים בכלל... אולי כי לפייה לא היה כסף קטן. בתיק שלה עם האבקת נצנצים? אולי הפייה אתה יכולה להביא לי ביום אחר במקום, והיא לא. ועכשיו נשאר לחוב. בעייתי קצת. מהמת עליי? מדברת בכללי. איך לפיית שיניים יש חוב? אינפלציה. סליחה? למה אתה צועק? אני לא צועק. אתה קצת צועק. רונצ'יק, תעלי רגע למעלה, תבדקי שקיביתי את כל האורות. תגידי, למה שהפייה תיתן לך כסף? הייתה לי שם. שם חלב, חמודה, ועכשיו היא כבר לא חלק ממני, ואני עצובה, וזה מפצה על החוסר שנוצר לי. מפצה על חוסר? עדת כמה כסף הייתי יכול לעשות מהשיער שלי ככה? אם היה דבר כזה פיית שיער, אז היא תעשיר. אבל אין דבר כזה. נכון, אבא, יש פייה שהתפקיד שלה זה להביא כסף לילדים שנפלו להם השיניים. ואם הפייה לחוצה כרגע כלכלית ואין עליה מזומנים? אז היא תלך לכספומט ותוציא כסף. מה את אומרת? אני אספר לך על הפייה שצריכה לנסוע כל בוקר ולהגיע כמה שיותר מהר לרכבת של 8 ולא של 8:30. כי היא צריכה לקרוא את עצמה בעבודה ולעשות עוד שעות נוספות. למה? כי לא מעלים לה את המשכורת. משכורת זה כסף? כן. אז היא כן מקבלת כסף. נכון, אבל לפייה יש אישה. איך לפייה יש אישה? לפי. כאילו, לפייה יש אישה. שהוא מאוד אוהב אותה. גם היא אוהבת. טאסוס, אמזון, אלי-אקספרס. אבא, אני לא מבינה בזה. אני מבינה בפיית שיניים, אבל אני מבינה שפיית שיניים מביאה... את יודעת מה? אין כסף, היא לא מביאה לך. מה? לרונה כן ולי לא? כן, לרונה כן ואת לא. זה לא פייר. מה לעשות? רונה משחקת לפי הכללים. רונה מאמינה, או לפחות היא מזייפת שהיא מאמינה, שיש פיית שיניים. ואז זה חמוד. מכמה שזה צריך להיות חמוד. אלה הכללים, זה החוקים של הפנטזיה, אביגיל. את צריכה לבוא ולהגיד לי, אבוש, נפלה לי שן, ואז אני בלילה בא ושם לך כסף מתחת לכרית. ככה, זה החוקים. מה זאת אומרת אתה שם לי כסף מתחת לכרית? אני או אימא. על מה אתה מדבר? אין דבר כזה פיית שיניים? מה? אביגיל. ומה עם כל מה שאמרת לי על המזומנים, ועל הרכבת, ועל אלי-אקספרס? זה היה שקר? אביגיל, מה יש לך? אני בטוח שאת מבינה שזאת אימא עושה הכל. עזוב, תודה על המוקיר הנפלא, על השיחה המרתקת שלנו. הלוואי שכל יום היה כזה. אבא, זאת התוכנת. תודה, אבוש. רונה, בואי שלא נאחר את ההסעה. יום טוב.